מחזור אתמול. בשכונת התקווה ערכה בני יהודה את מכבי נתניה. בני יהודה מתארגנת מחדש בלי רביבו ובלי אלון מזרחי, ואתמול עדיין לא עלתה על דרך המלך. קמי ברץ שידר. ראש הרבי, עכשיו ניר לוין, האם יש הכשלה? כן, כדור עונשין מ-11 מטרים. דקה 34. הנה הפריצה של גיא שרבי. הפריצה של גיא שרבי, והכדור הזה מגיע לניר לוין. ניר לוין משתלט על הכדור, ולידו גם גבאי וגם חלפון, וגבאי עושה רושם, מכשיל את ניר לוין. קודריצקי עם כדור העונשין מ-11 מטרים. יהודה בוארון הוא השוער של מכבי נתניה. קודריצקי, פנימה! 1-0, בני יהודה תל אביב. ג'אנו לשפירה, שפירה משאיר את הכדור לבוארון, לבוארון אין למי למסור, משאיר אותו לאבישי ג'אנו, ג'אנו בורח שמאלה, ניר שטרית בא אליו, עדיין ג'אנו, פעולה טובה של ג'אנו, רונן גבאי שם, עכשיו דראפיץ', יכול לבעוט, דראפיץ' מסתובב, כדור טוב לגבאי, בועט, הכדור ברשת! 1-1! דראפיץ' יכול היה לבעוט, הסתובב פעם אחת, הסתובב פעם שנייה, בסופו של דבר מסר מצוין לרונן גבאי, הקפטן של מכבי נתניה, וגבאי טיל לרשת, שוויון 1-4 לסיום המשחק. הקהל של בני יהודה תל אביב לא כל כך מרוצה משאר השוויון של רונן גבאי, והנה התשובה שלו, מחיות ומכל הבא אל היד, אל תוך שטח המגרש של בני יהודה תל אביב.